ולחבר את האיש. הוא יושב ראש ההסתדרות בערד ושדום. בדימונה וירוחם ומצפה. על מה אתם שופטים? על מה אנחנו שופטים? קודם כל, אנחנו שנתיים כבר סוחבים אותנו עם ההסכם עבודה קיבוצי. המפעל מאוד מרוויח, חילק לבכירים בין 1,000,000 ל1,500,000 בונוס. ולעובדים מה הוא חילק? ולעובדים לא, לעובדים הוא בא, לא, מה פתאום, לעובדים... גם לא? רוצה לבטל לנו את קרן רווחה. לא, חבר'ה, לעובדים... בדיוק, לעובדים הם באו ברוב חוצפתם ואמרו להוריד מהשכר, זאת אומרת מהשכר היסוד וההטבות שאנחנו השגנו במהלך השנים. יחד עם זאת הם עומדים על כך שהם רוצים לקלוט עובדי קבלן, הפיטורים אך ורק בסמכותם, כל מיני דברים שממגר את העבודה המאורגנת. מה השכר הממוצע שלכם? הרוב מרוויחים שכר, 4,000, 3,800 שקל. והם עובדים, והם עובדים, אבל תבליטו. כן, והם עובדים משמרות ולא מקבלים פרמיות. אני מייצג פה לפחות 50 ועדים. העיקר המפעל יש לו תוצר. נו, אז למה אתה לא עושה שרשרת של מפעלים וסוגר אותם? מה הם יכולים לעשות לבד? תביא את כל המפעלים פה, תסגור להם כביש, תחסום להם כביש. אם אתה יושב ראש מועצת הזה, אתה יכול... מתי התחלתם במאבק? אני עשיתי את המאבק של חיפה כימיקלים, 3 חודשים התייבשתי בשטח עם החבר'ה שלנו. תדעו לכם, אנחנו נעשה, קודם כל נביא ועדים, אבל קודם כל אנחנו יש לנו כנס. צריכים להיות חזקים. זה שיבואו ועדים זה כל הכבוד, יבואו, ישבו שעה וילכו. הם צריכים להיות נחושים למען המטרה. אנחנו כולם בכנס, זה אני אומרת לך ואתה לא שומע, כולנו בכנס במלון מרידיאן, כל בכירי ההסתדרות יהיו שם, בואו לשם בשלטים למלון מרידיאן, יפה, כולם יהיו שם, כולם שם, כל הוועדים של הכללים, מעכשיו אנחנו בדרך לשם. תרשום את ה... בואו בערב מלון מרידיאן משלטים לשם. אסור לכם להישבר, אסור לכם להישבר. מפעל שאין לו פרמיות. אין לו פרמיות. נכון, רק במלחמה מנצחים לצערי הרב. רק במלחמה, רק בצעדים ארגוניים. הנה תגידי לחבר'ה. אבל מה שהיא אמרה לך עכשיו דינה, היום תבואו באמת, כל בחירה ההסתדרות, תבואו תעשו שם בלגן. אנחנו 3 ימים בערב, יכולים בערב, כן. איפה זה? במלון מרידיאן, בים המלח. מה אתם עושים? מה אתם עושים? תלמה, לא נקנה יותר תלמה, לא נקנה תלמה. צריך להגיד את זה בטלוויזיה, שאנשים לא יכבדו את המוצרים של תלמה עד שתלמה לא תכבד את העובד שלה. לא, דווקא שיקנו הכל עכשיו, שיקנו הכל. למה לקנות? אני קונה כל כך יקר ולכם משלמים משכורת כזאת קטנה, על מה? עכשיו יש מבצע, תקנו הכל, תקנו כמה שיותר מהר. כן, לבקש מהצרכנים. קודם כל אנחנו מודים לכם על הביקור ועל התמיכה. תהיו חזקים. אנחנו מחזקים אתכם. תודה. תחשוב היום על הרעיון הזה. תפרסם שבאו באופן מיוחד להזדהות איתכם. הנה אנחנו פה, באנו במיוחד. אבל בבקשה מכם, בבקשה, בכל זאת, תנסו היום, אפילו כמה אנשים לבוא, עם שלטים. גם עם הזה,